Rabbi Liraz Ze'ira is a Chabad emissary to Nachalot Israel and services students in Jerusalem campuses. He is a major in the IDF reserves, having served in an elite Givati unit, and then as a reserve combat officer in a tank battalion. Rabbi Liraz recently trained to become an IDF rabbi, but along the Syrian border, his life took a dramatic turn. נפרדתי, זה יום אחרון אחרי 7 חודשים של קו. אני אמור זה היום האחרון, אחרי 7 חודשים? למחרת אני חוזר הביתה. וואו. באתי להגיד שלום לפלוגת חי"ר שהייתה תחתנו. אחד החיילים אמר לי שהעירוב נראה לו פחות תקין. העירוב זה הקו שתוחם את האזור, כדי שבשבת אפשר יהיה ללכת עם דברים בדיוק. בידיים. הגדרה הלכתית מדויקת. הלכתי לבדוק אותו, במהלך זה דרכתי על רימון שכנראה נשאר שם מהכיבוש של התל. The explosion shredded his legs and sent him rolling down a hill. He began to bleed out. היית לבד? הייתי לבד, זחלתי למרכז... ואתה מבין שאין לך רגליים? אני מבין שהרגליים לא מקשיבות לי. והתחלתי לזחול לכיוון הציר, איזה 20-30 מטר, עד ששמעתי את החיילים מגיעים לכיווני, התחלתי לצעוק, חיילים מגיעים לכיווני. למה הם הגיעו? כי הם שמעו פיצוץ, כי הם ראו עשן, היו בטוחים שיש התקפה על המוצב. Rabbi Liraz was evacuated in critical condition. As he fought for his life and fought to stay alert, he also fought back his screams to avoid traumatizing the younger soldiers. And while directing those aiding him, he began his spiritual fight. באיזשהו שלב אני יוצא עם את העיניים ואומר, טוב, תשחרר, תן להם להוביל. והתחלתי להגיד תהילים. אחד החיילים שרואה אותי ממלמל, אז הוא מצטרף. הוא התחיל להגיד שמע ישראל. ואני פותח את העיניים ואומר לו, לא! אני נשאר פה, אני לא הולך לשום מקום. לא יודע איך... איזה תהילים אמרת ראשון? את הפרק של הרבי, את הפרק שלי, את הפרק של הילדים שלי, שיר למעלות. שיר למעלות, אשא עיניי אל ההרים? Rabbi Liraz soon discovered that his legs had been amputated. Even in the face of life-changing injury, purpose gave him strength. With a mission in mind, he realized his life hadn't ended, it had only changed direction. Even in loss, purpose became his anchor. במקום באסה או כל דבר כזה, נהיה לי פשוט מאוד רוגע. ואני יכול להשליך את זה רק על דבר אחד, שזה באמת הזכות להיות חסיד של הרבי מלובביץ' ושליח של הרבי מלובביץ', ולקבל את הנושא הזה של באמת, אין דבר כזה נכה צה"ל. אין מושג כזה נכה צה"ל, יש מצויני צה"ל. אתה לא משהו נחות, אתה לא נכה, זה דבר שנופל, זה... לא. אתה הדבר הכי מצוין שיש, הכי גבוה שיש, ופשוט באותו רגע הבנתי שיש לי שליחות חדשה. שזה נגמר פרק בחיים שלי ומתחיל פרק חדש לגמרי. Being thrust into the national spotlight clarified one thing. He had something to give. His influence had direction. It had meaning. שיש לי מה לתת, שאני חייב לתת את זה, שיש לי המון השפעה על אנשים. That drive gave meaning to every step he would take next. His mission wasn't just personal. It was to inspire others, showing that challenges can become a calling. יש לנו יצקו את הקטע שהוא רוקד בראש חודש, נכנס ראש חודש מר חשבן, העלית את הסרטון הזה. Each act, each post, each interaction became an expression of his purpose, helping others find their own. תשמע, יש לך כוחות. תאמין בעצמך ותדע שאתה תמיד יכול. ואני יוצא מהאירוע הזה לא רק ביודע שאני יכול, אלא יודע שאני קיבלתי מתנה. זה מאוד קשה להגיד. זה באמת מאוד קשה להגיד, אבל אני אומר את זה בלב שלם לגמרי, שאומנם רגליים איבדתי, אבל שליחות חדשה קיבלתי. וקיבלתי אותה בהמון המון שמחה, והמון באמונה, ובידיעה שאני הולך לצמוח מזה. אני הולך לרוץ יותר ממה שרצתי קודם, זה לא כזה קשה. אני הולך להיות אולי אפילו טיפה יותר גבוה. אני הולך להיות לי כל מיני מבחר של רגליים, כאלה של שטח וכאלה של... ואני הולך להשתמש בזה ואני הולך לעוף על זה, גם בגשמיות וגם בהשפעה של זה. Each set of legs represented a new way to turn limitation into opportunity, to transform loss into meaning. This calling was now the engine behind every step. Rabbi Liraz's journey shows that
Purpose changes everything. Even when life takes something from you, a mission gives every moment meaning, every challenge a reason to rise. His new mission and the meaning it brings is only just beginning. זה שלרבי מלובביץ' יש הרבה סוגי שליחים בעולם, במקומות נידחים, אבל שליח כמוך, עם מה שאתה תהיה עכשיו, זה לא היה לו עד היום, ובהצלחה בשליחות הגדולה.